שלום לכם. היום אני רוצה לדבר על נושא חדש שמעניין אותי. בהרצאות הקודמות שלי דיברתי על תודעה מלאכותית, על תרבות הצריכה ועל תולדות האישה. היום אני רוצה לדבר על מושג הגיבור. מה זה גיבור? איך הנושא הזה בא לידי ביטוי בכלל בימינו? אז הסרטון היום יהיה ארוך יותר מבדרך כלל, כי יש לי מלא, אבל מלא דברים לומר על הנושא. לפני הכל אני רוצה לחלק את הגבורה בתקופות. בעת העתיקה ניתן לראות את הגיבור שמשווק את עצמו. הוא יוצא להילחם בשביל עצמו, ומכאן כי רק השבח והכבוד והתהילה מעניינים אותו. כדוגמה לכך ניתן לראות בסיפורים מהתקופות של 1200-1300 לפני הספירה, את מלחמת טרויה, הקרב של אכילס, ו1000 לפני הספירה, את דוד וגוליית, את הגיבורים משפילים זה את זה בקרב ומנסים לפאר את שמם. שאול הרג אותם באלפם ודוד ברבותם. כלומר, ככל שאני משפיל יותר את היריב שלי, ככה אני אעשה לגיבור גדול יותר. אריסטו, במאה ה-5 לפני הספירה, כמו שאמרתי בהרצאות הקודמות שלי, דיבר על מהי בחירה. הוא אמר שכל פעולה היא פעולה, זו בחירה. כל פעולה שתעשה מתוכי, כל בחירה שתעשה מתוכי, היא בחירה מרצון, וכל בחירה שתעשה כגורם חיצוני לי, היא בחירה מכפייה. סך הבחירות שלנו מאפיין את האישיות שלנו, ותמיד ננסה להגיע למידת האמצע. במהלך ימי הביניים, הגיבור הפך להיות סוג של גיבור מוסרי. מה שחשוב לו זה הערכים, הנזיר, הכומר, הרב, הגאון. בהדרגה מתחילות להיכנס אמירות חדשות כמו של חז"ל, זהו הגיבור הכובש את יצרו. בהמשך מתפתח גם הגיבור בשם האל. כדוגמה לכך ניתן לראות את האסלאם, הנכנעים לאל, דת חדשה במאה השביעית או השמינית שדוגלת בג'יהאד, להתחזק. השתיתה את הדת החדשה בכוח. במקביל ניתן לראות את הנצרות. במאה ה-11 יוצאים הנוצרים למלחמה מול האסלאם והמזרח כדי לכבוש את המקומות הקדושים לו. למלחמה הזו, מסורת הצלב, הם קוראים בלטינית פקס דיי, כלומר שלום האל, שהחליף את פקס רקס, שלום המלך. חיילים אלה נלחמים כדי להדיר את שמו של האל וכדי לפגוע במי שפגע בשמו. ניתן לראות כי בימי הביניים תפקיד הדת היה לחנך למוסר, ובהדרגה המוסר האישי הפך למוסר קולקטיבי במאבק עבור האל. כלומר, אנשי הדת החליטו מהו המוסר ודאגו להפיץ את המוסר הנכון בכוח, אבירים שנלחמים בשם הדת. מכאן התאחדו הגיבור המוסרי עם הגיבור הדתי. יצרו את הכללים או הנימוסים האבירים. אני מזכיר לכם את מעמד האישה או תולדות האישה שדיברתי עליו בסרטון הקודם. בהדרגה אנחנו מגיעים לעת החדשה, שם מהרגע של לאומיות נוצרת, יש אחווה של קבוצה. לפני זה הייתה לי את המשפחה או את הדת, אך מהרגע שעזבתי את גורמי השיוך של הכפר, כמו דת ומשפחה, ועברתי אל העיר, אני חלק ממשהו גדול יותר. אני כבר לא דת או משפחה, אלא לאום. אני חלק מקבוצה מגוונת ואחידה שאת רובה אני לא מכיר וגם לא אכיר. עכשיו אני נלחם כדי להגן על המולדת שלי. ג'יימס בונד אומר, אני לא נלחם עבור עצמי, אני נלחם עבור המולדת. כשהמרגל הרוסי שואל אותו, במה תורמת לך המלחמה הזו? דבר זה מפתח את הגיבור האלמוני. מיתוס, המת החי, הלא נודע שהגבורה שלו ידועה לשמצה. חיילים שמתו במלחמות כהכללה. האמת שיש פילוסוף שדיבר על כך, בנדיקט אנדרסון. הוא דיבר על השימוש האפקטיבי שעושה הלאום בחיילים המתים. הוא דווקא באמצעות הקבר בעצם האנדרטה, הקבר הריק של החייל האלמוני. קברי הקדושים המעונים בנצרות וקברי הקדושים ביהדות הפכו לקברי גיבורי המולדת. כמו כן, בדיוק כמו שהאל וישו המופנים לגבריות, ההגמוניה הלאומית של מטאפורת המת החי היא בעיקרה הגמוניה גברית. לא סתם השורש המילה גיבור נלקח מהמילה גבר. הכינון השלם, הסמכותי של המת החי שמור לגבר, הלוחם, הריאה, אשר היה בחזית. או לגבר באשר הוא, שמותר לו להתמקם כמייצג סמכותי של מלחמה, כי לא היה בחזית, גם אם לא בהכרח היה שם. במלחמת העצמאות של הלאום היהודי, המשוררים ניסו בשירתם להחזיר את המתים לחיים, על ידי כך שהם הפכו אותם לסוג של דוברים ישירים. אפשר ככה לתת משמעות למוות שלהם. החזרה הזו של המתים לחיים נעשתה באמצעות שימוש במטאפורה של המת החי. המטאפורה המיתית הזאת של המת החי שימשה אז כמנגנון שבאמצעותו אישרה תרבות המלחמה העברית את הנכונות להקריב קורבנות. מיתוס הזה קושר לא אחת את הצורך להעניק טעם ומשמעות לחיים שעבדו בשמה של האומה. המנגנון העיקרי הוא הצגת החלל, ההרוג הפרטי, כמו זה שחוזר לחיים במסגרת הזיכרון הקולקטיבי הלאומי, או כמי שמותו הפרטי בקרב נותר כעובדה לא סופית, לא חד משמעית. ניתן לראות שבעבר כדי לגייס את היחיד למען העם השלם, הייתה נחוצה השפעה של הדימוי המת החי בהבנת הלאום בשירת משוררי תש"ח, אלה שהיו בקום המדינה, שכן נחוצה הייתה התגייסות של היחיד למען הקולקטיב. חיים גור, משורר המלחמות, משתמש במיתוס המת החי בשירת המלחמה כדי ליצור הזדהות וקרבה בין החיילים. אמיר גלבוע מנסה לאחד את החברה באמצעות המיתוס,
פתאום קם אדם בבוקר, הוא מרגיש שהוא עם ומתחיל ללכת, ונתן אלתרמן מנסה לפקח על החברה ולדרבן אותה, להתאחד וליצור, תוך שימוש במיתוס המת החי, את החלום הציוני שלו. די בא לידי ביטוי בשירו מגש הכסף. בעצם החיילים שמתים כמזבח למדינה, במקום בעצם עבור האל. יש פה ממש מעבר מפן דתי לפן חילוני. ניתן לראות כי כתיבתם של משוררי דור תש"ח נשענה באמת על תנ"ך ועל טקסטים יהודיים היסטוריים, חברתיים, תרבותיים. הישענות זו ושימוש דתי בכתיבה הזאת שלהם, באמצעות המיתוס הזה, יצר מעבר של טקסטים ממש אל המישור החילוני, דבר שהחליף את האל בלאום הציוני. בשנת 1947, אלתרמן כתב באמת את השיר של מגש הכסף, שבסופו הוא מציג את הנער והנערה שמתו עבור הלאום. אנחנו הנער והנערה. עכשיו, משהו נורא מעניין שככה ראיתי בעיתונות. בשנת 1952 נרצחה אישה בשנות ה-20 בחייה, בקיבוץ שדה בוקר. נתן אלתרמן, איש הבוהמיה, תל אביבי, זה שכתב בבתי הקפה, את השירים שלו, שמע ככה ברדיו על הסיפור, וכתב את השיר הנערה משדה בוקר, על אותה נערה מבלי לדעת את הפרטים המדויקים, וזה כדי להפוך אותה לנערה ממגש הכסף, ולדחוף את הקוראים שלו להפריח את השממה בדרום. ברברה פרופר תכלס נרצחה על ידי בדואי בקיבוץ שדה בוקר. כל כתבה שקראתי מספר פרטים שונים על ברברה מאנשים שונים שהכירו אותה או ששמעו עליה. יש פרטים שונים על הרצח, לאומני, אישי, בנוסף יש פרטים על המשפט של הרוצחים. כל מיני משפטים כמו הייתי בטוח שהיא גבר, היא הייתה בלבוש חקי, אבל לא ברור מי רצח אותה או איך היא נרצחה. אבל זה לא הפריע לאלתרמן לכתוב את השיר שלו כדי להמשיך את מגש הכסף ובעצם לקדם את הרעיון של הגיבור האלמוני. בשנת 1968 נכתב שיר על ברברה פרופר, אותה אישה, אבל פעם בגישה פמיניסטית, בעקבות מלחמת ששת הימים, מיד לאחר שירה של נעמי שמר, וס לגנת הצומח, על ידי ככה משוררת אלמונית, אנדה אמיר, על אליה, על ברברה משדה בוקר. עכשיו, יש פה בית השפעת תקשורת והשירה, חשיבה ציבורית, לנסות ככה להמיר את המיתוס הזה דווקא לאנשים. ועכשיו, את הקונפליקט של הבחירות של הגיבור האלמוני ניתן למצוא באירועים שונים בצבא. כדוגמה לכך ניתן לראות את הקונפליקט החינוכי של רועי קליין, האם לקפוץ על הרימון או שלא לקפוץ על הרימון כדי להציל את חבריו. דוגמה אחרת ניתן לראות במשפט עזריה, איך מתפרשת הבחירה? האם בחירה מרצון או מכפייה? עכשיו, אני לא נכנס לזה מבחינה פוליטית, אפשר לראות את הבחירה שלו מכל כיוון שהוא, וכל מי שיראה את משפט עזריה יבחר את הבחירה הזאת מכיוון אחר לפי המוסר שונה לחלוטין. אני לא אומר אם זה נכון או לא נכון. יש אמות מידה שונות ויש בחירות שונות. הסבל הוא מניע מרכזי ליציאה למסע, וגיבור שאינו סובל לא יוצא למסע. אינו משתנה, אינו מתפתח. דמויות מיתיות רבות הן דמויות שסבלות מעול שנגרם להם על ידי הזולת או הגורל, ללא עוול בכפן. אך הן עוברות שינוי בעקבותיו. אדיפוס, שכתב סופוקלס, הוא דוגמה נהדרת לדמות שסובלת מעוול של הגורל, לרצוח את אבא שלו, להתחתן עם אמא שלו. הרצון שלו, גורם פנימי, הוא לברוח מהגורל שלו. אבל הגורל, בעצם הגורם החיצוני, חוזר ומוביל את הבחירות שלו. עוד פעם, רצון לעומת כפייה. מצד אחד ניתן לומר כי בחירותיו של אדיפוס הרצוניות הובילו אל מימוש הגורל. מצד שני ניתן לומר שהגורל הוא זה שאילץ אותו לבצע את הבחירות שלו. אוריפידס במחזהו הרקלס זונח את המוסר והמשפחה ושואל מהי מטרת החיים? במחזה שלו הוא מעלה עבורנו שתי מטרות שאותה ניתן להציג בשתי צידי הציר של אריסטו. בצד של הכפייה ניתן לומר כי מטרת החיים היא המוות, כפי שהפסיכולוגיה נוטה לומר נכפה עלינו למות. מנגד, בצד של הרצון ניתן לומר כי מטרת החיים היא חיים ממטרה, כפי שהסוציולוגיה בעצם נוטה לומר אני רוצה להיות חלק מחברה. אוריפידס שהחברה חשובה לו מאוד, שם אותה בראש סדר העדיפויות של האדם, אפילו מעל עצמו. המחזה נע סביב בחירות שנכפו על גיבוריו, כמו השיגעון של הרקלס, אבל התוצאות שהרקלס נאלץ להתמודד איתן, כמו המוות של משפחתו. הבחירה של הרקלס נעה בין התאבדות לבין הפיכתו לאל, שבח וגדולה. לפיכך ניתן לראות כי בעולמנו הפוסט-מודרני כולם רוצים להיות גיבורים, ומכיוון שקשה לנו לקבוע איזה סוג של גיבור אנחנו רוצים להיות, כל שאנחנו יכולים להתמקד בו הוא בתרבות הסבל. בין אם בסבל האישי שלנו, בין אם בצנה של הכסף בתוכניות הריאליטי. נושא שבאמת אישו די מעניין. זו סצנה הרווחית ביותר, אשר מתרחשת ברגע של הבכי. המונולוג הוא הכלי המרכזי של תוכניות הריאליטי, ליצירת הקשר בין הצופה לבין המתמודדים. המונולוג הזה נותן מין מעמד של וידוי. תוך כדי שהמצלמה מתקרבת ותוך כדי שמתנגדת מוזיקת רקע כדי לרגש את הצופה.
בסיטואציה הזאת, האדם המשתתף מצולם ומנסה להתחבב על ידי הצופה. באמצעות המונולוג, השיח מהכלל עובר לשיח העצמי, האישי, מכאן נוצרת ההבדלה מן הקבוצה. ניתן לראות כי בריאליטי אין באמת אחווה, והמתמודדים לא יצאו ביחד למלחמה וידמיינו עתיד משותף. במילים אחרות, אין סולידריות, פרט לסולידריות האישית של הצופים מול המשתתף. למעשה המונולוג זהו רגע של גילוי האמת, אשר באמצעותו אנחנו הופכים להיות שותפי סוד. המונולוג מממש איזו אינטימיות שנוצרת בין הצופה לבין השחקן. ניתן להתייחס אליו כאל מרכיב ביצירה ספרותית. טלוויזיה כופה את האלמנט הזה וככה נוצרת מין קהילת סוד. במילים אחרות, שם המשחק פה הוא החיפוש אחר אותנטיות. ניתן לראות כי אם הלאומיות עונה לשאלה מי אני בתוך החברה, אז תוכניות הריאליטי עושות הרעיון ההפוך. הצופה שרואה את עצמו במסך הטלוויזיה צופה באדם מתוודה, וכתוצאה מכך מתחבר אליו. הסיבה לחיבור נוצרת בעקבות אישור בין הצופה לבין המרואיין שמאשש כי זה בסדר לחשוב ולעשות את הדברים המשותפים להם. דבר זה מזכיר את תחושת הקתרזיס בטרגדיות יווניות. לכן, בדומה לסיפור של אדיפוס, במקום לייצר מציאות פוליטית אחרת, האדם נתקע מול האדם שאיתו הוא מזדהה כנבואה שמגשימה את עצמה. האדם אינו מתנגד לשלטון, אלא מתחפר ככה מול הטלוויזיה, מתנוון ואינו מתנגד לכלום. כתוצאה ממצב זה מתפרקת גם הקהילה. דוגמה לכך הן ההיווצרויות של קבוצות וואטסאפ סביב תוכניות ריאליטי, אשר אינן מתפתחות אל מעבר לנושא המשותף. כלומר, החיבור הוא שטחי ונקודתי ללא תנועה. אז מה דעתכם? איך נתאר את הגיבור של שנת 2022-2023? ומה יכלול מסעו? אשמח לשמוע.